הדוברת הבאה שלנו היא השרה תמר זנדברג, ואנחנו מאוד שמחים לארח אותה כאן, וזה באמת, כמו שאמרנו קודם, אחד הנושאים המרכזיים שאנחנו עוסקים בו השנה במכון. בבקשה, מוזמנת. תודה רבה, ערב טוב. תודה על ההזמנה ותודה על העיסוק גם בתחום האקלים, שבאמת כפי שמיד תראו, הופך, או אולי הוא כבר, תחום פוליטי, דיפלומטי, מדיני, אגב חברתי, כלכלי, ביטחוני, דרמטי ומוביל בעולם, והשנה אני שמחה לומר שהפכנו אותו לכזה גם עבור ישראל וגם עבור ישראל והאזור והעולם. אז רק נתחיל בקצרה, אני לא חושבת שצריך להציג, אבל אם, לא יודעת, בשנותיי כפעילה סביבתית, כחברת כנסת פעילה בתחום הסביבתי, נהגו לומר שאנחנו דואגים לדורות הבאים, לעתיד של ילדינו, לעשרות השנים הבאות, לעתיד כדור הארץ. אז כמה שנים האחרונות ומשנה לשנה ביתר סט, אנחנו כבר מבינות ומבינים שמשבר האקלים כאן, הוא משפיע כאן ועכשיו בכל רחבי העולם. הקיץ האחרון בישראל, באירופה, בדרום אמריקה, באוסטרליה, בארצות הברית, לא משאיר מקום לספק, וזה מסוכר, אני לא אחזור על כל האסונות, אתם מכירים. אתם גם בטח יודעים שהעולם כולו מאוחד במאמץ גלובלי, שנודע בכינוי שההתחממות של כדור הארץ לא תעלה מעל להתחממות של 1.5 מעלות מאז תחילת העידן התעשייתי. למה העידן התעשייתי? כי זה העידן שבו החברה האנושית בעצם שינתה או הפרה את האיזון בין עשרות אלפי ומאות אלפי שנים שבינה ובין כדור הארץ, והתחילה בפעילות מוגברת ומואצת שבעיקרה היא פעילות של שריפת דלקים ופעילות כלכלית חברתית שפשוט מחממת את כדור הארץ. ולפעמים שאומרים מעלה, רק להגיד, אני אשתמש בדימוי של פרופסור קולין פרייס מאוניברסיטת תל אביב כדי להסביר למה 1.5 מעלות. כן, אנשים חושבים, טוב, עכשיו יש 26 מעלות בחוץ, יהיה 27, זה לא נורא. אבל תחשבו על גוף האדם, הגוף שלנו, שהטמפרטורה הממוצעת שלו זה 37 מעלות, מה קורה לו בהתחממות של מעלה? כשיש לכם חום של 38 מעלות, נכון? מרגישים לא טוב, שוכבים במיטה, 39 זה כבר מוקד, ו40 מעלות זה כבר מיון. אז הפס האדום זה מה שיקרה לטמפרטורה העולמית בתסריט של עסקים כרגיל, אם לא נעשה כלום. אנחנו נצפה, תכף נראה למה. והפס הירוק העבה זה מה שיקרה אם כל מדינות העולם ביחד יעמדו במחויבויות שלהם. אתם יכולים לראות שבשנים הקרובות עד שנת 2050 עדיין אנחנו נראה עלייה בחום, זאת אומרת אותם פגעי אקלים, אותם הצפות, שריפות, מזג אוויר קיצוני, התחממות, גלי חום, גם אם נהיה בתסריט האופטימלי, שוועידת האקלים בשארם בשבוע שעבר נחתמה בתסריט שהוא ככל הנראה לא אופטימלי, עדיין אנחנו נראה התחממות ב-20-30 השנים הקרובות. תודה. הלאה. אנחנו באזור המזרח התיכון נמצאים במקום שמוגדר hotspot. מה זה אומר hotspot? זה אומר מקום שהוא פגיע יותר מאשר הממוצע העולמי לשינויי אקלים. זה אומר שכאן כבר היום ועוד יהיה חם יותר, יהיה יבש יותר, מפלס פני הים, דבר שהוא מאוד מאוד רלוונטי לישראל, שמדינה שהיא נמצאת לאורך חוף ים, הוא יעלה בצורה גבוהה יותר, ואירועי מזג האוויר הקיצוני יהיו קיצוניים יותר. זה אומר יותר שיטפונות, כי יותר משקעים יפלו בזמן יותר קצר. רק כדי לסבר את האוזן, את אותה 1.5 מעלות שכרגע דיברתי עליה, שכל העולם מתאמץ למנוע, אנחנו באזור שלנו כבר חצינו. בשנת 2017 כבר הגענו לטמפרטורה להתחממות ממוצעת של 1.5 מעלות, בזמן שהעולם נמצא בערך ב-1.1, 1.2 מעלות. זאת אומרת, כאשר אתם שומעים שחלון ההזדמנויות הולך ונסגר, זה קורה כאן ועכשיו. השפעות שינויי האקלים הן מאוד מאוד רחבות, ולא סתם אומרים שזה האסון או זה המשבר הגדול ביותר שהחברה האנושית ניצבת מולו
אי פעם בתולדותיה. למה? מכיוון שהוא ישפיע בצורה היקפית ורחבה כמעט, או לא כמעט, אלא על כל תחומי החיים שלנו, על האופן שבו אנחנו צורכים, אוכלים, שותים, מקיימים אינטראקציות זה עם זו, ואתם יכולים לראות כאן את ההשפעות, וזה של 1.5 מעלות. כלומר, העולם כרגע בתקווה שנוכל לסבול רק מהתופעות האלה ולא חמורות יותר, ובאזור שלנו יש לכך השלכות, בגלל שאנחנו באזור כאמור שהוא חם ויבש ונמצא בפגיעות גבוהה מהממוצע העולמי, יש באזור שלנו השפעות מיוחדות וחורגות ממה שהעולם כולו יודע. וכאן אנחנו כבר מגיעים גם למצב הפוליטי והגיאופוליטי שלנו באזור. השקף הזה, זאת הסיבה שהמל"ל, המועצה לביטחון לאומי, השנה, בעקבות פעילות שלנו בממשלה, החליטה להגדיר את משבר האקלים כאחד מהאיומים על הביטחון הלאומי, כפי שהם מוצגים לקבינט המדיני-ביטחוני ולממשלה. זאת אומרת שברשימה ביחד עם איראן, חיזבאללה, הסכסוך הישראלי-פלסטיני וחמאס, נמצא גם משבר האקלים כאיום על הביטחון הלאומי, שהמל"ל עובד על תרחישי ייחוס ועובד לגזור מהם מהן המשמעויות. יש משמעויות של ביטחון מזון באזור, משמעויות של יציבות משטרים, גלי פליטים, כל אלה דברים שהאזור שלנו רגיש אליהם במיוחד, ומדינת ישראל נמצאת בשכונה, כמו שאנחנו הרבה פעמים קוראים לזה, שמושפעת מאוד מההשפעות האלה. ועוד נושא שהמל"ל, סיבה נוספת שהמל"ל בחר להתייחס לזה כאל איום, כן, את יכולה להעביר, זה השפעות שיקרו בישראל עצמה. מכיוון שהמל"ל ראה במשבר הקורונה, ראינו את זה בצורה מאוד מאוד ברורה, שכאשר משבר, לא משנה בריאותי, התפרצות מגפה, זה יכול להיות שריפה, שיטפון, הפסקת חשמל, לא יודעת מה, גם אסון אזרחי, כאשר הוא מגיע לסדר גודל חמור במיוחד, הוא כבר הופך לסדר גודל שחורג מההתמודדות של הרשויות או המקומיות או של הרשויות המוסמכות, ונהיה כבר משבר בסדר גודל לאומי שהמל"ל ופיקוד העורף והצבא נכנסים אליו. ובהחלט חלק מהסיכונים המקומיים שלנו, שכוללים הפסקות חשמל, עלייה במחלות, בתדירות של המחלות והמגפות, אירועים של שריפות, של שיטפונות, הצפות, עליית מפלס פני הים וכו', כל הדברים האלה בהחלט יכולים להגיע לסדר גודל של אסונות או משברים לאומיים שיצריכו התמודדות שחורגת מרק אותה רשות שאמונה על אותו סיכון. ולכן, אני ממש לפני מספר ימים חזרתי מוועידת שארם, יצא לי לבקר כשרה להגנת הסביבה גם בוועידה הקודמת בגלסגו. ואחרי שחזרנו מגלסגו וראינו ככה מהן ההתחייבויות הבינלאומיות, מה מקומה של ישראל וכולי, אחת ההחלטות ביציאה מגלסגו הייתה לערוך את הוועידה הבאה שתכנס את מנהיגי העולם, את ראשי המדינות וכולי, לא בעוד 5 שנים, כמו שהיה במעבר מהסכם פריז, אם אתם זוכרים, ב-2015 לגלסגו ב-2020, בגלל הקורונה זה נדחה ל-21, אלא כעבור שנה, כדי לשדר את הדחיפות ואת הקריטיות שברגע הזה. ואז הייתה לנו שנה מאוד מאוד מעניינת שקראנו לה בין גלסגו לשארם, כדי גם להכין את מדינת ישראל פנימה, וגם את המסר שיש לנו כמדינת ישראל להביא לוועידה שתהיה באזור שלנו. וכל השנה דיברנו על זה, תהיה ועידה באזור שלנו, תהיה ועידה במזרח התיכון, מצרים מארחת, אבל אני חייבת לשתף אתכם ברמה האישית, שרק כאשר נחתתי שם, בשארם א-שייח, במדבר סיני, בים סוף, במזרח התיכון, שהרבה דברים מוכרים לנו, מהנוף ועד הטמפרמנט, הבנתי את המשמעות
של באמת מה הם הדברים המשותפים לאזור שלנו. כשמדברים על אקלים, מדברים על אירופה, על האיחוד האירופי, על הפתרונות שבארצות הברית, על השווקים, על סין וכו'. אבל כאן, עם האזור שלנו, אנחנו חולקים את הים ואת המדבר ואת מזג האוויר ואת שוניות האלמוגים, וגם אחת התובנות שיצאו משם זה שאם אנחנו חולקים את הבעיות ואת האתגרים, אנחנו יכולים וצריכים לחלוק גם את הפתרונות. ולכן בשארם, קודם כל אני רוצה לנצל את העובדה שמנכ"ל משרד החוץ נמצא פה, ובאמת להודות למשרד החוץ על העובדה שבפעם הראשונה בתולדות ועידות האקלים, מדינת ישראל הקימה ביתן, מה שהוגדר על ידי כולם כבאמת הצלחה מסחררת, והיה בית לעשרות אירועים ומפגשים ואירועים דיפלומטיים ואחרים. היינו בהשתתפות של משלחת רחבה בהובלת נשיא המדינה והשתתפות מטעם הממשלה, לדעתי כ-800 נציגות ונציגים ישראלים מכל המגזרים, ממשלתי, עסקי, אזרחי וכולי. ועסקנו שם רבות בפעילות ששמה דגש על שיתופי הפעולה האזוריים, על האתגרים, כמו שאמרתי, ועל הפתרונות. קודם כל אני רוצה לציין את היוזמה הקפריסאית, שגם זכתה לסיקור בעיתונות, ובאמת לי ברמה האישית הייתה מאוד מאוד מיוחדת. דמיינו לכם שרה מישראל, ואני השתתפתי במקומות של הנשיא הרצוג, שהחליף את נאם בסוף במליאה ולא השתתף ביוזמה הזו, אבל בראש השולחן ישבו נשיא מצרים ונשיא קפריסין, וסביב השולחן ישבו ראש ממשלת לבנון, נשיא עיראק, ראש ממשלת ירדן, ראש ממשלת הרשות הפלסטינית, שרה מישראל ונציגים מאומן, מכווית, מבחריין, ועוד ועוד, ודנו ביחד ביוזמה של ממשלת קפריסין לחלוק פתרונות קונקרטיים להתמודדות, או יותר נכון להסתגלות, למה שנקרא אדפטציה עם משבר האקלים. החל מראש ממשלת יוון שישב לידי וביקש לחתום על הסכם לחלוקת פתרונות חירום במרחב האזרחי למקרה של שריפות. אתם יודעים שיוון סבלה מאוד משריפות בקיץ בשנתיים, שלוש האחרונות, מה שמאוד השפיע, והיה גם שם אירוע פוליטי שהשפיע מאוד על ההלך הרוח הציבורי והפוליטי, ועד פרויקט שלנו, של המשרד להגנת הסביבה, שהצגנו שם, שהוא נקרא מפות הסיכונים, בעצם באמצעות טכנולוגיה ישראלית, גם של השירות המטאורולוגי שלנו, אבל גם של חברת סטארט-אפ ישראלית. הצלחנו להגיע למצב שאנחנו מסוגלים, אנחנו מפתחים היום ידע וכלים ברזולוציה מאוד מאוד מדויקת, לחזות סיכוני אקלים ברמה של שכונה, ככה שהוד השרון למשל, שנמצאת במין אגן שמתנקזים אליו 4 נחלים, ואתם בוודאי זוכרים את התמונה של ראש עיריית הוד השרון עומד בתוך המים שמגיעים לו עד המותניים לפני 2-3, אז הוד השרון תוכל לדעת איפה בדיוק עומדת להיות הצפה, ואם יש לה ביובית שהיא צריכה להעמיד שם, אז איפה, מתי ולכמה זמן, מה שמאוד מאוד ייעל את המשאבים שאותה עיר יכולה להשתמש, וזה נכון לכל עיר וגם לאזורים כפריים. לדוגמה, כל עירייה בארץ תוכל לדעת איפה המקומות שמועדים יותר לגל חום, למה שנקרא אי חום עירוני בזמן שיש טמפרטורה גבוהה, ואיפה נמצאים לדוגמה גני הילדים או מרכזי הקשישים באותן שכונות שמועדות יותר לחום. זאת אומרת, זה שכבה של סיכון אקלים ביחד עם אוכלוסייה פגיעה, שיעזור מאוד לתת מענה. לדוגמה, אם יש מספר אזורים באותה עיר צפויים לסבול מגל חום, ובחלקם יש גני ילדים, אז גני הילדים האלה יצטרכו לדוגמה לקבל התקנה של מזגנים יותר מוקדם, או פתרונות הצללה וכו'. ואת המפות האלה אנחנו מאוד גאים ושמחים לחלוק עם מדינות נוספות, גם עם מדינות האזור וגם עם מדינות העולם. אני יכולה להגיד לכם שיש התעניינות רבה, לא רק ממדינות האזור, אלא גם ממקומות כמו קליפורניה, שפתאום יש בה בצורות והתייבשות שלא ראו מעולם, או מדינות באירופה ומקומות אחרים.
אנחנו, אחד הדברים שמאוד, כל הממשלה, השקענו בהם השנה, זה באמת אני חייבת לומר תיקון ושיפור היחסים גם עם העולם, ארצות הברית, אירופה, אבל גם עם השכנות שלנו. דיבר כאן בדיוק כשנכנסתי מנכ"ל משרד החוץ על מדינות הסכם אברהם, או פורום הנגב, ובתוכן גם ירדן ומצרים, שהרבה מאוד פרויקטים השנה, אני לא יודעת אם ציינת את ה-Blue Green Prosperity, את ההסכם עם ירדן, שזה באמת התגשמות ה-win-win, מדינת ישראל תטפיל מים עבור ירדן שנמצאת כידוע לכם במצוקת מים חריפה, ובתמורה ירדן תקים במימון של חברה אמירתית שדה סולרי שיספק חשמל מאנרגיה מתחדשת למדינת ישראל. אחד הדברים שהתאפשרו לנו ככה כתוצאה מהיחסים האלה, זה גם הסכם שחתמנו ממש בשבוע שעבר על שיקום נהר הירדן הדרומי, גם לאירופאים, לדיפלומטים פה. אני חושבת שכל ישראלי שרצה לארח אורחים בנהר הירדן, הנהר התנ"כי, עם המורשת התרבותית, הדתית, התיירותית, ובסוף הביא את האורחים לתעלת לזרזיף הביוב שזורם היום בנהר הירדן, קצת הבין את הפער בין הפוטנציאל לבין המציאות, וההסכם הזה, אני מקווה שיסייע לנו להחזיר את הנהר לימי קדם, באופן שגם יהווה שיתוף פעולה, כאמור, גם בין דתי ודיפלומטי, אבל גם ישקם מערכת אקולוגית, שמאוד מאוד חשובה לחוסן האקלימי והאזורי שלנו. יש לנו באמת פרויקטים רבים ונוספים, חלקם שעוד לא ב100% השלמנו. אחד מהם, האתגר הבא שיש לנו למשל, זה הגנה על שונית האלמוגים. אתם בוודאי יודעים ששוניות האלמוגים בכל העולם נעלמות ומלבינות בגלל שינויי אקלים, בגלל התחממות הטמפרטורה של המים. שוניות האקלים של 4 המדינות שחולקות את הים האדום, שהן ישראל, מצרים, ירדן וערב הסעודית, אלה השוניות העמידות ביותר בעולם לשינויי אקלים, שנשארות חיות ופורחות ומשגשגות, באופן שמהווה מוקד משיכה אקדמי ותיירותי בינלאומי. אם 4 המדינות האלה תוכלנה לשתף פעולה סביב שמירה על ערך הטבע החשוב הזה, אתם בוודאי יכולים לדמיין את הערכים הנוספים בתחומים הדיפלומטיים, המדיניים וכולי. וכאן בתמונה עוד צירפנו חתימה על חברת סטארט-אפ ישראלית בתחום המימן, עם חברה ממרוקו, על פיתוח חשמל מאנרגיה מתחדשת, שנחתם בשארם בין 2 חברות מסחריות. אז לסיכום, אני רוצה לומר שככה שמעתי את סוף דבריו של מנכ"ל משרד החוץ על האתגרים שעומדים בפנינו, הפוליטיים, המדיניים. אני לא חושבת שבפורום הזה צריך יותר מדי להרחיב עליהם. אני רוצה לשתף אתכם שבאותו מפגש שישבתי ביוזמה הקפריסאית עם אותם מנהיגים ממדינות שלא רק שאין לנו יחסים איתם, גם חלקן מדינות אויב עם סכסוכים פעילים ברגעים אלה, והמדינות האלה דנו ביחד בהתמודדות משותפת עם משבר האקלים, זה פתאום גימד את הבלי אולי הפוליטיקה, הסכסוכים שהתרגלנו אליהם במשך שנים, עשרות, אולי אפילו 100 שנים, כולנו חיים אותם, כולנו מושקעים בהם, אבל משבר האקלים מציב בפנינו כחברה אנושית אויב משותף, שהוא גדול מכל אותם סכסוכי עבר והווה, ויכול להיות שזה האתגר של מולו, כולנו, לא תהיה לנו ברירה, אנחנו נהיה חייבים להתאחד, מעבר לסקטורים ומדינות ואזורים, כי זה משבר בסדר גודל כזה, שאף מדינה, אף חברה, אף עיר, אף מגזר, לא יוכל להתמודד איתו לבד, ואולי הפתרון המשותף יטמון בחובו גם ככה לשים בפרופורציות סכסוכי עבר ובעיות שנראות היו גדולות, ושילוב הידיים אל מול האתגר הבאמת גדול, יהיה לו תועלות
גם אחרות עבורנו כחברות אנושיות, כמדינות, כבני אדם. אז תודה לכם על ההזדמנות, והמשיכו אתם בפוליטיקת האקלים ודיפלומטיית האקלים, שאני חושבת שיש לה פוטנציאל אולי טוב יותר איפה שהדיפלומטיה והפוליטיקה הישנה כשלה. תודה.